מתחיל מחדש. שוב, עונה חדשה בכדורגל שלנו. וזלטנוביץ' ויצחק, וזלטנוביץ' מקבל את הכדור. זלטנוביץ', למי הוא מוסר? הנה זה בא! מכבי נתניה, עולה ראשונה לנוח. גיל יצחק נמצא במקום, נותן פס אל הרשת. קודם זה לא עבד לו, עכשיו זלטנוביץ' מוצא אותו. ונתניה ביתרו. התקפה נהדרת, מסודרת. איזו טעות! איזו טעות! 2-0! מגיע לו! מגיע לזלטנוביץ'! 2-0 נתניה! כמה אומלל עכשיו הרגע הזה עבור גטשקין. ויש שם בר כהן. בר כהן מעביר את הכדור לאספריה! אספריה! יש! יש לו את זה! אין! מקבל ישר בישול! בר כהן גם יכל לבעוט, אבל רואה את אספריה לבד בצד ימין, ומשם אספריה שהוא לבד, לא תחת לחץ של שחקן הגנה, רואה את נהדר. איבוד כדור. יש תיאבון לנתניה. גם לנו יש תיאבון. ראינו כבר שלושה. אולי הבא בתור מגיע עכשיו. זלטנוביץ'. עם הכדור זלטנוביץ'. כן! I love this game! I love this game! אדיר! 3-1 נתניה! איזו מחצית בנתניה! איזה כדורגל של האיש הזה! זלטנוביץ' ותצוגצי! יכולת נהדרת של אחד על אחד של זלטנוביץ' וזה גרצ'קין, אם אני לא טועה, תראה מה הוא עושה לו. ועכשיו מתפרצת עם 4-2. זלטנוביץ' הולך את הכדור לתומסי. תומסי צריך להעביר למרכז והוא לא מצליח להשלים את זה. יש כאן עבירה, פנדל. ויש כאן פנדל. אין ספק שרן שרייבר היה כל כך החלטי שכנראה אין ויכוח. זלטנוביץ' מול דלויה. זלטנוביץ'! איזה ספתח! רוצה את הדאבל פאס, אבל מעדיף בסופו של דבר ללכת את קונסטנטין, וזה נכנס! 1-0 למכבי נתניה! זלטנוביץ' כובש את השער הרביעי שלו העונה, ואני יודע, אמרת קודם שמכבי חיפה עושה מראה למכבי נתניה ומכבי נתניה מראה שלו למכבי חיפה, זאת המציאות. מה זה שער מהספרים, הם הבקיעו בעונה שעברה שער דומה בבאר שבע, זה שער מהנעד. וייתן אולי לקורנו את ההזדמנות להרים את הכדור לתוך הרחבה ו... לא סתם בדקה האחרונה, בשנייה האחרונה של תוספת הזמן, שוויון אחד ושער ראשון העונה של אצילי. אז קורנו מראה לקונסטנטין שגם הוא יודע להגביע. פירו נותן לשרי, שרי יש רק את אצילי, אצילי לא בנבדל, אבל יש הרבה שחקנים שנתניה שמפרידים בינו לבין פירו, והשופט מצביע על הנקודה הלבנה. פנדל למכבי חיפה אחרי העבירה הזאת על אצילי בתוך הרחבה. נכנס לאמצע. יש פה פנדל, לא ישנו את ההחלטה. הנה אנחנו רואים ברגליים, אין בכלל ספק. החלטה נכונה של שניר לוי. איתמר ניצן עצר כבר פנדל של מכבי חיפה, של רוקביצה, כאשר היה של ביתר ירושלים. אבל זה נכנס פנימה. ואצילי עם צמד. יש לו את אצילי, יש לו את אצילי, ואצילי ברגל שמאל מסובב, 3-1! 3 של אצילי! מה צריך לבקש יותר מזה? משחק פתיחת עונה כמה ימים אחרי האופוריה של ההפלה לליגת האלופות, ואצילי עם כל מה שעבר עליו בחודשים האחרונים בא ונותן כאן 3. שרי יוצא בזמן, שרי יוצא בזמן, האם הוא יפרגן לפיירו? הוא לא מפרגן, הוא כובש! 4-1! מדהים! מה יש למכבי חיפה העונה עם רביעיות? אפולון, אולימפיאקוס, עכשיו מכבי נתניה, 4-1!
ומכבי חיפה מורטטת לליגה, כן ליגת אלופות, לא ליגת אלופות. העונה הזאת אנחנו מתכוונים ללכת בגדול על הכתר השלישי ברציפות. רבי שמכניסה את הכלים הכבדים בהתקפה זה קטלני. נדי גוטב במשחק נהדר עד עכשיו, וגם במסירה גדולה ליוז דוהר קדימה. הנה המסירה, יש כאן נבדל, הכוון לא מניף את הדגל. 2-0 לזכותה של הפועל תל אביב. זה נראה מכאן כמו נבדל. מחכה להילוך החוזר כדי לראות של ליוס. בוא נראה אם יש שם נבדל. כדור העומק, אין נבדל, אין נבדל. כדור מדויק בתזמון הנכון, וקייס גאנה מעלה ל-2-0. טוב, אחת מהן משחקת הרבה יותר טוב, זו סכנין שנמצאת במקום השלישי בטבלה. מכבי נתניה מסתרכת במקום העשירי אחרי פתיחה לא טובה. כדור במגרש, זו התאמנות עכשיו, זו התאמנות, והכדור בחוץ. איזו החמצה, איזו החמצה. חיים סילבס תופס את הראש, ובצדק. טעות של דרביש עכשיו, בא לנסות לתקן אותה. הוא מגיע שוב לברקוביץ', ג'אבר כעת, ג'אבר לעבר השער. שמע, זו הייתה בעיטה מצוינת של המגן הימני של מכבי נתניה. קיאל שולח אותו קדימה לריצה, זהו קרדוסו ואחד על אחד, מנסה להיכנס עם זה פנימה, נעצר פעם ראשונה, נעצר, ובועט את הכדור הזה מחוץ למסגרת. כמה כוח הוא השקיע, עבר שחקן ועוד שחקן. כמה נחישות. כן, ועם כל הכוח, ועם כל ה... בא מאחור, בעוצמה כזאת, מי. ועוד כדור עכשיו נשלח, זו התאמות עכשיו לקרדוסו, ויציאה טובה מאוד של איתמר ניצן. מציל כאן שער בטוח. הוא חד. השתלטות יפה שם. כדור טוב! מהשער. לא, גיא מלמד. כאלה השחקן הכי טרי פה. מסירה טובה. אביו אברהם מכין את זה עכשיו. הנה ג'אבר. ברקוביץ' וכמעט שער עצמי. כמעט שער עצמי. קלר. כדור טוב של קלר. עוד תגובה טובה מאוד של עמוס. תראו כמה בודד מלמד של מלמד עכשיו. יכול להיכנס לרחבה, יכול גם לכבוש, מכין את זה. למה מלמד לא כובש כשער? מה הבעיה? אף אחד לא היה כועס עליו אם היה בועט לשער. חלוצים מתים להגיע למצב כזה, אחד מול אחד מול השוער, ולבעוט לשער, ו-90% היה עושה מזה גול. שוקרני עושה סיבוב טוב. שולח קדימה כדור יפה. ג'אבר יכול להגיע, עכשיו הוא צריך לחפש למי הוא מוסר את זה, מעלה את זה לרחבה, והכדור חמק החוץ למנגיחה של קרדוסו. איזה כדור גדול הוא קיבל, אבל הכניס... ג'אבר עשה כאן מהלך נהדר לגב שמאל. שוקרני. אז הוא הזדמנות שנופלת לקרדוסו. ושער! שער לסכנין, וזהו גיא מלמד. בינתיים אני רואה שעבר נכנס לבדיקה. אולי... האם היה פה נבדל? ביטל, ביטל את הגול. ביטל את הגול, עבר מבטל את השער על נבדל של קרדוסו. כמה כואב להפקיע שער בדקה הזאת. כן. והוא לא נחשב בסוף. עכשיו פוליץ' שנסה להרחיק את הכדור הזה לשוער שלו! איזו טעות של פוליץ' שלא הרגיש שמגיע לו שם מישהו מאחורה. זהו ברקו. זה מסתיים בטייקו אפס כאן בדוחה. בלי שערים.
עם כמה הזדמנויות טובות. שגם הפועל חיפה ומכבי נתניה יספקו לנו. זלטנוביץ', יופי של כדור, מכבי נתניה מגיעה למצב טוב, אבל הכדור הזה נעדף על ידי לויטה לקרן. כמו שמולה, בחור צעיר בן 22 שהגיע מנס ציונה, בעונה שעברה שיחק בנס ציונה כמובן. רגע, בוא נהיה! הכדור הזה אצל לויטה. גלאבוב, שחקן נבחרת בולגריה. וואו! רגע. זלטנוביץ', קלר. הנה ההזדמנות, לויטה מונע 1-0 ממכבי נתניה. מי שמכין זה גיל יצחק, שמניח לו כדור ממש להכניס את הכדור הזה לרשת. או! איזה כדור שמזעזע את קורת השער של מכבי נתניה. בשקט, חנן ממן מפעיל את הנשק הסודי שלו וכמעט עושה את זה. רגע, אוי, הכדור הזה של מלול כמעט הופך לשער עצמי של גלאבוב. תשמע, זה ברור הולך לשער עצמי הכדור הזה. רז שלמה חיפש את ג'אבר, מצא את מולה, זה לא עזר. עכשיו יכולה לבוא הביתה! וואו! זה היה קרוב. איגור זלטנוביץ', מלך השערים של מכבי נתניה. טוויטו עם כדור הקרן, וזה בפלו! איך זה לא נכנס? פעם אחת בקורה, פעם אחת במשקוף. מה, כולם נגד הפועל חיפה? קונסטנטין פותח כדי לקבל, אז אולי רואה אותו, אבל מכין את עצמו לביתה, לא משאיר את הכדור. וואו, ההתקפה ללא מילים, אבל מסתיימת עם רוטמן שבועט לחוץ. התקפה פנטסטית. כדור חופשי של מכבי נתניה, נעדף על ידי לויטה לקרן. ביתה טובה, עדיפה טובה, מחמאות גם לבועט, גם לעודף. אז אולי בא כדי לקבל, אבל קונסטנטין הולך על ביתה. הנגיחה של רז שלמה מעל המשקוף. זה שער, זה צריך להיות שער. כדור הקרן של הפועל חיפה. סטיגלץ עלה, מאירון עלה, גם סוטריו נמצא שם. ושטיגלץ מקביע, ניצן, עבירה עליו. הכדור יהיה של מכבי נתניה. והנה ההזדמנות הגדולה של מכבי נתניה, וגם היא לא מנוצלת, הכדור נעדף בקורה. הוותיקים יודעים מה זה סטנגה, הצעירים קצת פחות, ואם היה פה כאן סטנגה, גיא מזרחי, אל ממן, מוריד בראש, אולי היה נבדל, בינתיים יש כאן שער, ובודקים אין כאן שער. היה נבדל, 100% נבדל. אבל היא לא מרימה את הדגל. מאי מועלם קלטה את הנבדל הזה. תסתכל, שיר. כן, היית? כן. היא מרימה לנבדל, נכון. מכבי נתניה יוצאת להתקפה בדקה האחרונה של המשחק. תואמסי מבקש את הכדור, זה הולך לתואמסי. ועכשיו יש שתי אופציות של מסירה, תואמסי עושה את זה לבד ובועט קצת מעל המשקוף. תשמע, הוא מכין לעצמו מצבים של 100%, ואם הוא בועט את זה קצת למטה, הכדור הזה בא... זה היה נכנס, אולי שער העונה, אבל רק אם... תואמסי, מעלה את זה! איזה שער! ביקשנו, קיבלנו, ושער אומלל מבחינת גלאזר, שער גדול מבחינת תומאסי, ודילם ביתו. ספסל, בינתיים, שפי, מסתדר, יש פנדל,
יש פנדל. רז שרייבר חשב שנייה והחליט פנדל. חמד, שוויון. חתואל מעביר, רוצה בחזרה, רותם חתואל ברחבה, חתואל מעביר וכמעט, עכשיו זה יגיע! מהפך בנתניה, שי אליאס בניסיון השני, בועט מרשית אל העליונה, 2-1 ממש עם הבאזר. עכשיו שנס ציונה הייתה הוצאת חוץ נוחה, אתה מוסר... אז אולי כמעט גולב את הכדור, נופל, ויש פנדל למכבי נתניה אחרי דקה ותשע שניות. אז הנה, משחק הלחץ של נתניה מביא את הפנדל הזה. הנה המסירה לאחור, האיסוס כאן של קייטה, החטיפה וההכשלה מאחור. האם זלטנוביץ' ישמור על מאזן מושלם מהנקודה הלבנה בעונה שעברה והעונה... זלטנוביץ' יוצא לדרך ושם את הכדור בפנים. מכבי נתניה פותחת משחק בדיוק כמו שהיא רצתה לפתוח את המשחק, עם שער מוקדם. זלטנוביץ' מהנקודה הלבנה, זה בנקר. אין שקל לעבירה עלינו, כמה מהר נס ציונה יודעת לצאת. הגישה של קרצב שם הכדור אצל... ועכשיו זו ההזדמנות של נס ציונה באחד על אחד, וזה השוויון! רויסמן כובש, והשער הזה פשוט היה באוויר, פשוט הגיע לנס ציונה שרצתה אותו, שנלחמה בשבילו. תגידו מזל טוב לאור רויסמן עם שער בכורה בליגת העל. קודם כל אפשר להגיד שהשער הזה מגיע לנס ציונה, אבל גם מגיע לנתניה, כי היא הורידה הילוך, יכולה הייתה לעלות ליתרון גדול יותר, אבל עושה את כל... זהו, 1-1, משחק שישי ברציפות של נתניה ללא ניצחון. ומצד שני, המגמה החיובית שדיברנו עליה בנס ציונה נמשכת. ברקוביץ' מרוצה, הקהל של נתניה.